בסרטון הקודם ראינו דוגמה לפעולות חשבון על פונקציות, f ו-g, איך מחברים, איך מחסרים, איך כופלים ואיך מחלקים. אנחנו רוצים עכשיו לתת את ההגדרה של הפעולות האלה, לא על דוגמה, אלא באופן כללי. אז בואו נראה איך מגדירים פעולות חשבון על שתי פונקציות, f ו-g. אז הנה ההגדרה. יהיו f ו-g שתי פונקציות עם איזשהו תחום הגדרה d. אותו תחום הגדרה לשתיהן. בדוגמה שראינו, תחום ההגדרה היה כל הישר, באופן כללי זה לא חייב להיות. איך אני מגדיר f ועוד g? f ועוד g זו פונקציה חדשה, שמה היא עושה ל-x? היא עושה ל-x, f של x ועוד g של x. לכן, לכן, f ועוד g מוגדרת על אותו תחום שהיו מוגדרות f ו-g. f מוגדרת ב-d, g מוגדרת ב-d, אז גם הסכום מוגדר ב-d. לכל x ב-d אני יכול לחשב את f, לחשב את g ולחבר. זו נקראת פונקציית הסכום. לכל שתי פונקציות שיש להם תחום הגדרה משותף, פונקציית הסכום מוגדרת. מה זה f פחות g? זו פונקציה חדשה, שמה היא עושה ל-x? f של x פחות g של x. וזו נקראת פונקציית ההפרש. f כפול g, זו פונקציה חדשה, על x, היא מוגדרת על ידי f של x כפול g של x, והיא נקראת פונקציית המכפלה. אחרונה חביבה, f חלקי g, פונקציה חדשה, מה היא עושה ל-x? f של x חלקי g של x. כאן יש לנו נקודה עדינה, שראינו גם בדוגמה, היא לא מוגדרת לכל x ב-d, אלא היא מוגדרת לכל x ב-d, למעט x עם ב-d, שעבורם g מתאפסת. כלומר, תחום ההגדרה שלה הוא כל ה x עם ב-d, בתנאי ש-g של x לא שווה ל-0. זו פונקציית המנה. אז זהו, זאת ההגדרה של ארבע פעולות החשבון על פונקציות. זהו. אבל יש עוד פעולה. הפעולה הבאה היא לא פעולה שאנחנו מכירים בכלל ממספרים, היא פעולה שמוגדרת רק על פונקציות, ואותה נפגוש בסרטון הבא.